שבת שלום, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. שבת היא שבת תשובה, ומקובל שרבנים דורשים בשבת תשובה. כשהייתי רב, הייתי לפני הרבה שנים, רב הרבה שנים, בקיבוץ טירת צבי, היה לי איזה מין קבלה כזאת, שכל שנה בשבת תשובה, על מה שדרשתי, על מה שדיברתי, תמיד הכנסתי טקסט אחד, שחשוב בעיניי, בעיניי הוא המפתח ליום כיפור, לימים שבהם אנחנו נמצאים. את הטקסט הזה בילדותי, בנערותי, לימדה אותי אחותי אסתר, הקריאה לי אחותי אסתר, ומאז הטקסט הזה לא מרפא ממני, לא נס לחו, ממש. ואת הטקסט הזה כתב יהודי ב-1914 בפראג, פרנץ קפקא. אני בטוח שאם לא כולכם, רובכם מכירים אותו, ובואו נחזור עליו עם הטעם של שבת תשובה. לפני החוק עומד שומר סף. אל שומר הסף הזה בא איש מן הכפר ומבקש רשות להיכנס אל החוק. אבל השומר אומר לו שעכשיו אין הוא יכול להרשות לו להיכנס. האיש חושב רגע ושואל אם ירשה לו להיכנס אחר כך. אולי אומר השומר, אבל עכשיו לא. מאחר שהשער אל החוק פתוח כתמיד, ושומר הסף זז הצידה, האיש מתכופף כדי להציץ דרך השער פנימה. השומר רואה זאת והוא צוחק ואומר, אם זה מושך אותך כל כך, נסה להיכנס בכל זאת, למרות האיסור שלי. אבל שים לב, אני חזק מאוד, ואני רק אחרון השומרים, ובין אולם לאולם עומדים שומרי סף, שכל אחד חזק מחברו, וכבר השומר השלישי מראהו קשה מנסו, אפילו לי. קשיים כאלה לא צפה האיש מן הכפר, החוק הרי חייב להיות פתוח לפני הכל, ובכל עת, הוא אומר בליבו. אבל עכשיו, כשהוא בוחן ביתר עיון את שומר הסף, במעיל הפרווה שלו, את הפוע המחודד הגדול, את זקנו הטטרי השחור, הארוך והקלוש, הוא מחליט שבכל זאת מוטב לו לחכות עד שיורשה לו להיכנס. השומר נותן לו שרפרף ומושבו בצד הפתח, שם הוא יושב ימים ושנים. פעמים רבות הוא מנסה לקבל רשות להיכנס. הוא מלאה את שומר הסף בהפצרותיו. לא פעם השומר חוקר אותו קצרות, שואל אותו על מולדתו, על דעה ועל הא. אבל מתוך שוויון נפש, כדרכם של אדונים חשובים, ובסוף הוא שב ואומר לו תמיד, שעדיין איננו יכול להרשות לו להיכנס. האיש יצטייד היטב לקראת מסעו, משתמש בכל מה שיש לו, יקר ככל שיהיה, כדי לשחד בו את שומר הסף. והשומר, אמנם איננו מסרב לקחת כלום, אבל שב ואומר, אני מסכים לקחת את זה רק כדי שלא תחשוב שהייתה לך את האפשרות שיכולת לעשות ולא עשית. ובמשך השנים הרבות האיש מתבונן בשומר הסף כמעט בלי הרף. הוא שוכח את שאר השומרים, והשומר הראשון הזה הוא בעיניו המכשול היחידי המונע את הכניסה בעד שער החוק. הוא מקלל את מזלו הביש בשנים הראשונות בכל רם ובלי מעצורים, אחר כך שהוא מזדקן הוא רק רוטן בינו לבין עצמו. הוא נהיה ילדותי, ומאחר שמתוך הסתכלות רבת שנים בשומר הסף, גילה גם את הפרושים שבצברון פרוותו. הוא מבקש גם מהפרושים, תעזרו לי להזיז את שומר הסף מדעתו. ולבסוף, ראייתו נחלשת, ושוב אין יודע אם באמת החושך רב יותר סביבו, או רק עיניו הן שמתעתעות בו. אבל עכשיו אין ספק, שהוא רואה באפלולית כמין זוהר. הוא רואה באפלולית כמין זוהר. המפציע בעד שער רחוק ואינו קווה. ימיו ספורים. לפני מותו כל הניסיונות שהתנסה בהם במשך כל הזמן מתלכדים בראשו לשאלה אחת. שאלה שעדיין לא שאל את שומר הסף. הוא רומז לו משום שאינו יכול עוד לזקוף את גופו המעובד. השומר נאלץ להתכופף אל הפיפה עמוקה, כי הפרש הגובה ביניהם השתנה מאוד לרעת האיש.
מה עוד אתה רוצה לדעת? השומר שואל, אינך יודע שובעה. על כל בני אדם שואפים אל החוק האיש אומר. ואיך זה? שכל השנים הרבות האלה לא ביקש איש מבלעדיי רשות להיכנס בשער. שומר רואה שהאיש כבר נוטה למות. וכדי שעוד יגיע אל חוש השמיעה הגובע שלו, הוא מראים עליו בקולו. שום איש זולתך לא יכול לקבל רשות להיכנס בשער הזה, כי הכניסה הזאת נועדה רק לך. עכשיו אני הולך לסגור אותה. עד כאן לשונו של קפקא. נעילה, נעמוד, פתח לנו שער בעת נעילת שער. נלמד את הלקח, נפיק את הלקחים. לא ניתן לשומר התטר הזה שנמצא בכל אחד מאיתנו להישאר פסיבי אל נוכח השער. השנה נפרוץ אותו, נעבור לצד השני. לאותו דבר שקפקא לא זכה לו, אם ירצה השם, ניכתב, נחתם וניכנס. שנה טובה, גמר חתימה טובה.